אוקיי. כן, הגמרא במסכת ברכות בדף ו עמוד ב אומרת, אמר לאביי לרב נחמן בר יצחק, מה דכתיב? קירום זולות לבני אדם. פסוק כזה כמו חידה, לא ברור. מה זה קירום זולות לבני אדם? תרץ את הגמרא, אמר לו, אלה דברים שעומדים ברומו של עולם ובני אדם מזלזלים בהם. יש בדרך כלל, הדברים העיקריים, החשובים, שמגיעים פעם ב, אז בני אדם נוטים להתייחס אליהם, לייחס להם יותר חשיבות. אבל דברים שהם מגיעים מדי יום ביומו, אז בן אדם קצת נוטה יותר לזלזל בזה, בגלל שהאדם כבר דש בעקבה. מה זה אומרת הגמרא? קירום זולות לבני אדם, אלו דברים שעומדים ברומו של עולם ובני אדם מזלזלים בהם, ראשית פרש כגון תפילה. תפילה זה דבר מאוד חשוב. תפילה, הגמרא אומרת במסכת ברכות למד בית עמוד בית ארבעה, צריכים חיזוק, תורה, מעשים טובים, תפילה ודרך ארץ. וכשבן אדם יודע שעל ידי עיקר התפילה הוא יכול להגיע להתפשטות הנפש, הוא יכול להידבק בבורא. פעם ראו את הרב, את הרב של חב"ד, רבי שניאור, ראו אותו פעם מתפלל עם תלית ביד שלו, החזיק את התלית ביד שלו, וכל פעם שלא היה תלית, כגון מנחה, שלא מתפלל עם תלית, היה לוקח מטפחת, היה מחזיק את המטפחת בידו, ועם היד שלו, והיה מתפלל עם המטפחת הזאת. שאלו אותו כל תלמידיו, רבנו עמוד הימני פטיש החזק נר ישראל, מה אתה עושה? למה אתה צריך את המטפחת הזאת? אמר, אם אני לא מחזיק משהו גשמי, אני מתנתק מהגוף. ככה היו המעשים שלהם, היו המעלה שלהם הייתה גדולה, כי היו מייחסים לתפילה, מעלה גדולה שהתפילה הזאת סוף סוף היא באמת עומדת ברומו של עולם. ארבעה חלקים מתחלק את התפילה רבותיי, החלק הראשון זה התפילה עצמה, החלק השמיני זה הזמן של התפילה, הרי אנחנו שואלים כל הזמן למה התפילות שלנו לא עושות רושם, לא עושות פרק. הרבה פעמים אנחנו יש לנו טענות, אנחנו משתדלים, לא כתוב בפסוק מיקי השם אלוקינו קרוב אלינו בכל קוראינו אליו. הגמרא אומרת בכל קוראינו אליו, אליו ולא למלאכיו, אליו ולא לנביאיו, אליו ולא לשרפיו. אלא אל מי? רק לבורא ברוך הוא צריך להתפלל, רק לקדוש ברוך הוא צריך ללכת ולבקש ממנו. אבל אנחנו רואים שאנחנו מתפללים ולא נענים. אז שאלו כל המפרשים, למה אנחנו מתפללים ולא נענים? כמה תפילות אנחנו מבקשים? כמה תחינות? כמה דמעות? כמה תהילים? כמה צדקות? כמה קבלות מקבלים על עצמנו ולא נענים? אמרו אותם שהתפילה לא מתקבלת, ארבעה חלקים יש לתפילה. ואם בן אדם יעבוד על כל הארבעה חלקים האלה, בידוע שהתפילה שלו תעשה רושם בשמיים. חלק הראשון זה התפילה עצמה, איך היא נעשית, ותכף נדבר בכל חלק וחלק. החלק השני זה הזמן של התפילה, מתי מתפללים אותה. החלק השלישי זה המניין שהולכים להתפלל בו, גם בזה יש בעיות. והחלק הרביעי, שזה הנושא שלנו היום, זה השליח ציבור. אז קודם כל, החלק הראשון, התפילה עצמה רבותיי, זה התפילה עצמה, היא מתחלקת לשתי חלקים, כך כותב הזוהר פרשת פיקודי דף רשמם דלת עמוד ב', אמר רבי שמעון, לשתי חלקים מתחלקת התפילה, חלק הראשון זה המילים שאתה מוציא מהפה, איך אתה מוציא אותה מהפה, הדיקציה, הרי הגמרא אומרת, אמר רבי אלעזר, וכשאתם מתפללים דהרו לפני מי אתם עומדים, שתפילה בלא כוונה, כגוף בלא נשמה. על ידי המילים שאתה מוציא מהפה, אתה בונה כלי, אתה בונה קערה. על ידי הכוונה שבתפילה אתה יוצק תוכן לתוך הקערה. אז אם בן אדם מתפלל רק מהשפה ולחוץ, זה כמו אחד שהביא לך לאכול רק קערה בלי אוכל. לא שווה, אלא צריך גם כן להשתדל, גם לעמול, גם בכלי וגם בכוונה. והדיבור הזה שבן אדם מוציא מהפה שלו עולה עד העליונים, יש זוהר בפרשת פיקודי שמה כותב שיש מלאכים ממונים לקחת את המילה הזאת מהפה שלו, להעלות אותה למעלה בשמיים, ויש בדין בשמיים שקובע אם מגיע לו או לא מגיע לו שהתפילה שלו תענה. כמו שראינו אצל יצחק, והתפלל יצחק לנוכח רבקה אשתו, כי עקרה היא, רש"י פרש, כי עקרה היא, רש"י כתב שמה, ויענה השם לה ולא לו. מיד הקדוש ברוך הוא ענה לה ולא לו. מה זה לה ולא לו? אלא יש 71 שרים ממונים בשמיים. 71 שרים שלוקחים כל תפילה וכל בקשה שאתה מעלה למעלה לעליונים, באים הממונים האלה ודנים אם מגיע לך שהבקשה שלך תעשה או לא מגיע לך שהבקשה שלך תעשה. אז היו... כשהתפלל יצחק והתפללה רבקה, היו הממונים האלה עומדים בשמיים. 35 ממונים אומרים, עדיף שלא תיכנס רבקה להיריון. למה? יצא עשיו הרשע, נשל משחת, כמה כבר מדברת עליו דברים רעים. ולעומת זאת, 36 ממונים אומרים, כן, שיוולד, שתיכנס להיריון, כי ייוולד יצחק לעולם. לכן רש"י פירש, יעקב בעולם, לכן רש"י פירש לה ולא לו. לה, גימטריה 35. 35 אמרו לא,
ולא, לא. ולמד וב אמרו, עדיף שהיא כן תיכנס להיריון, למה סוף סוף על ידי התפילה הזאת יבוא יעקב אבינו לעולם. לכן צריך להיזהר קודם כל מה שכותב הזוהר, סידורה דקיימה במילה, להשתדל במילים שאתה מוציא מהפה, שיהיו כמו שצריך. קודם כל שלא יבלע מילים, לא ידלג מילים, יש הרבה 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 פעמים שאנחנו בולעים מילים או מדלגים מילים, שלא יגיד בוכתה במקום ברוך אתה, זה גם כן קורה, או שיפסיד לגמרי מילה שלמה. ברוך מלך העולם וכו'. זה לא טוב, במיוחד בברוך שאמר והיה העולם, ששם הטור מביא שכל ברוך שאמר והיה העולם נתתקן על ידי פתק שנפל מהשמיים. לכן צריך להיזהר שיש שם פז תיבות. אחרי זה השתבח תיקן את זה אברהם אבינו, לכן יש שם ראשי תיבות, השתבח אברהם, ראשי תיבות תפתקו שם, תראו אברהם. עוד צריך לבטא את המילים כמו שצריך, שלא יחליף עין עם ה', עם א', גם העין שלא תהיה יותר מדי דגושה. אדוני יושיע המלך יעננו ביום קורנו. יופי, אתה רוצה שיענה אותך? יעננו ביום קורנו. זה טעות. יעננו, העין היא לבד דגושה, לא צריך להדגיש את העין. רק צריך שיהיה הבדל בין ה', גם ה' זה לא א', אחד שמחליף א', א', עין, כותב ברן כמובן שהוא לא יכול להיות שליח ציבור, אותו דבר ח' וח', אנחנו בעוונותינו הרבים, היום זה לא כל כך מורגש, ח' צריך להגיד אותה גרונית, ח', אנחנו לא מרגישים את זה כל כך, ח' זה אותיות מהח', גיחק, זה אותיות ח', אבל ח' היא אותיות של הגרון, הח' חייבת להיות גרונית. אז צריך לשים לב לזה, ועוד, את עלית על כולנה, זה כולם נופלים בזה, שלא יחליף בין מלרע למלאל. הרבה פעמים קורה שבתפילה שלנו אנחנו מחליפים בין מלרע למלאל. לדוגמה, ואהבת צריך להיות במלרע, ואהבת את השם אלוקיך. אם תגיד ואהבת במלאל, פעם אהבת, היום אתה כבר לא אוהב. זה לא נכון לעשות את זה, ואהבת, ואכלת, ושבעת, לא צריך לעשות את זה, ואכלת, ואכלת, זה ציווי. ברגע שזה ציווי, צריך שזה יהיה דווקא במלרע, ומנו מלעל, וחכם עובדיה כבר בהביא העומר חלק ת' סימן כף ב' כף ת' כיוצא בזה, אמר שצריך להגיד פרי ולא פרי, צריך להגיד כירותה ולא חירותה, ועוד ועוד, בגד כפת בראש מילה מקבל דגש קל, ואף על פי שסוף סוף, מתי אנחנו אומרים שבגד כפת בראש מילה מקבל דגש קל? מתי שאין אותיות A, V לפני, אות A, V, א' או י'. ואם אתה אומר בורא פרי, אז בורא יש א' לפני, אז היה צריך להגיד, אז היא לא הייתה צריכה לקבל את דגש, הייתה צריכה להיות בורא פרי האדמה, וכך פוסק החכם בן ציון הרב שאול. אבל חכם עובדיה מביא שמה פוסקים כיד השם הטובה עליו, שלפעמים הכלל הזה לא עובד. ותראו שמה, לכן צריך גם כן, שבן אדם מתפלל לעצמו, עדיין אנחנו לא הגענו לחזנים. בן אדם שמתפלל לעצמו, שיתפלל כמו שצריך, כדי שהשבחים האלה באמת יעלו לרצון לפני הקדוש ברוך הוא. ועוד יותר מהכל, וזה מצוי הרבה מאוד, שכל אחד מתפלל עם הסידור שלו, וכל סידור עשה מה שהוא רוצה, וכל סידור הוסיף כל מיני תוספות שלו, והוא מתפלל נוסח העיראקים, והוא מתפלל נוסח אשכנזים, הוא מתפלל נוסח המרוקאים, הוא מתפלל נוסח החלבים, הוא מתפלל נוסח הזה, וכל אחד עולה ומוסיף תוספות, ובזה באמת יש בזה בעיה. צריך שכל בית כנסת יקבע לעצמו נוסח אחד של סידור, וכולם הולכים. מי שלא יעלה חזן, אתה רוצה להתפלל מסידור שלך? אין בעיה, תפלל בסידור שלך, כשאתה ביחיד. וכשאתה עולה להיות חזן לדוגמה, זה צריך מאוד להיזהר. ועוד, לא להוסיף על שבחים שתקנו חזן. גמרא למד ג' מסכת ברכות אומרת, שמעשה היה עם איזה אחד שעמד להתפלל, היה שליח ציבור, התפלל, האל הגדול, הגיבור, הנורא, האזוז, החזק, האמיץ, הנורא, הנפלא. הסתכל עליו רבי חנניה שמה, אמר לו, זהו, גמרת? זהו, זהו, זה מה שיש לך להגיד יותר על הקדוש ברוך הוא? סיימת את שפחה דמרך? זה מה שיש לך להגיד יותר? אמר לו, אז מה? הוא אומר לו, זה לא משבח, אלא זה מנעץ, לא מברך אלא מנעץ. עד רבה, אתה לא יכול להוסיף על מה שתקנו חזל. משה רבנו אמר, האל הגדול הגיבור והנורא, נגמר, זהו, זה התוספות שיש לנו, אפשר להוסיף יותר. וזה לא רק בתפילת העמידה רבותיי, שזה בכלל עושה קלקולים בעליונים, כל התוספות האלה. אלא גם בתפילה של בן לבן, גם בברוך שאמר, וכל מיני תוספות שאוסיפו עוד, או הוספות כהנה וכהנה, זה לא נכון לעשות. זה החלק הראשון של התפילה, המילים. חלק השני של המילה, רבותיי, זה התוכן. והזוהר כותב, סידורה דקיימה בכוונה דרעותה דליבה. הדרך שתעשה התפילה שלך רושם בפרי בשמיים, זה על ידי השמחה שבלב, שאתה שמח להתפלל להקדוש ברוך הוא, וכמובן, התוכן שאתה מכניס לתוך המילים. אתה לא יכול להגיד כל מיני מילים וכחותה לגחלים ורץ. יש מרן פוסק בסימן קוף באור החיים, שתפילות שבאות פעם בחודש, חייב אדם לחזור עליהם לפני שהוא מתפלל.
צריך לפתוח את הסידור פעם בחודש. הרמה כותב, וככה אנחנו סומכים על זה היום בדיעבד, שאף על פי שתפילה באה פעם בחודש, אנחנו לא חוזרים עליה, סוף סוף יש לנו יום סידורים. אז בתקופה של מרן לא היה כל כך סידורים, אז היה דבר שהוא נצרך לחזור על זה לפני שאתה לסדר את הדברים שלך. אתה עכשיו הולך להתפלל לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, בטח שאתה תוציא את המילים כמו שצריך, אתה תכין את עצמך לפני. חסידים ראשונים אומרת הגמרא, היו שוהים שעה אחת קודם התפילה ושעה אחת אחרי התפילה כדי להכין את עצמם. המפרשים כתבו לאו דווקא שעה, אלא כדי זמן שהוא יהיה מיושב בדעתו. לא אחד שטיק טק ייכנס וישר יתחיל, השם שפתי תפתח, ויבזבז את התפילה שלו בכדי. לכן כותב הזוהר, ומי שאינו נדבק במחשבה, יש מקום בשמיים ששם המילים לא יכולות לעלות. יש מקום עד איזה מקום שהמילים עושות רושם, ומשם ואילך המילים כבר לא יכולות לעלות, זה רק הכוונה והמחשבה שלך. אז אם אתה התפללת רק בדיבור, אז התפילה שלך היא תגיע עד שם, והיא לא תוריד לך את מה שאתה מבקש. אבל אם הכנסת גם דיבור, אז הדיבור והכוונה עולים ביחד. איפה שהדיבור נעצר, שם הכוונה ממשיכה, עושה את הרושם, מהירה את מה שמהירה, נוגעת במה שנוגעת, ומעוררת את העליונים להניב פירות. התפילה הזאת תניב פירות ותיתן לך פירות. רבותיי, זה החלק הראשון של התפילה, על זה אפשר לעשות דרשה בפני עצמה, אבל זה לא הנושא שלנו היום. חלק השני, שהתפילה תעשה רושם, זה הזמן של התפילה. כמה שיותר מוקדם יותר טוב. הרב בן פורת אמר לי כמה פעמים, אם אתה רוצה לדעת מי ירא שמיים, תראה מי מתפלל הכי מוקדם שאפשר. אלה שמתפללים בנץ, אין למעלה מאלה. אלה שמתפללים יותר מאוחר, 11, 11 וחצי, יש היום כבר, ברוך השם, פעם עברתי ליד בית כנסת, לא ידעתי אם הם מתפללים שחרית מאוחר או מנחה מוקדם. למה ברוך השם כבר הם יכולים לעשות כבר חזרת השעץ ולהתפלל גם מנחה מוקדם עם תפילים וטלית, ברוך השם, זה יכול להיות חסידה קדישה ופרישה. חיין, לא נכון לעשות ככה, זמן תפילה הכי נכון, הנץ החמה. דו זה אני מודע לפי גברה במסכת ברכות אומרת, עם הרבי מאיר, בשעה שחמה זורחת בכל מלכי מזרח ומערב, מניחים כתריהם בראשם ומשתחבים לה, ביד הקדוש ברוך הוא כועס. שאלו כל המפרשים, מה שהקדוש ברוך הוא יכעס, בגלל שהם משתחבים להחמה, מה עשה להם? אלא כועס שיש כתרוג על עם ישראל, למה הם קמים בנץ להשתחבות לחמה איך שהיא יוצאת, ועם ישראל עדיין חס ושלום, עדיין עוד יושנים, עוד הולכים להתפלל במניין של 11. זה לא נכון, בוודאי שזה לא נכון לכתחילה לעשות את זה. הגמרא אומרת שהשמש, למה שמה שמש? שהיא השמש של הקדוש ברוך הוא. כמו שהגמרא מביאה שם בדף סמך מסכת חולין, הגמרא אומרת מה עשיה ברבי חנניה, שאמר לו הקיסר, או אתה מראה לי את האלוהים שלכם, או אני הורג אותך. הוא אומר לו, בסדר, תבוא איתי מחר בבוקר, למחרת בבוקר, לקח אותו, העלה אותו על ההר, ראה שהשמש יוצאת, אמר, תסתכל. לא הצליח, אמר, זה השמש, נקרא שמש מלשון שמש. בשמש אתה לא יכול להסתכל, קל וחומר במלך עצמו שלא תוכל להסתכל. אז אפשר להביט בהקדוש ברוך הוא. לכן, התפילה הכי נכונה לעשות היא בשמש, כמו שכתוב, הגמרא אומרת על הפסוק שם בדף ת', יראו חיים שמש ולפני ירח דור דורים. יראו חיים שמש, הרב עליו השלום הרב חידה מביא בשם הרב פרי האדמה, שמה זה יראוך? איך שהיו רואים את השמש היו מתפללים. מה היה המנהג בירושלים? כותב הרב פרי האדמה שלא היה להם שעונים, לא היו יודעים מתי זה בדיוק נץ, מתי זה לא נץ, מה היו עושים? גמרא במסכת שבת דף י"א, עמוד א' אומרת שאין בונים בית הכנסת אלא בגובעה של עיר. שירו שהבית כנסת הזה זה בית כנסת, וכולם ילכו לשם, יסורו שם. עכשיו, כל בית כנסת היה כמו מגדל גבוה, מגדל גבוה, שהחזן היה מפייט למטה, היה מפייט שם, העזרת אבותינו אתה, והוא לא יודע מתי הנץ. בינתיים הגבאי עולה למעלה בצריח, עולה למעלה למגדל הזה, ומסתכל למזרח, מתי השמש תפציע. ואיך שהשמש בוקעת, היה יורד למטה עם הסידור וצועק, תהילות לאל עליון, בעולם ברוך ומבורך, היו אומרים, ברוך אתה השם גאל ישראל, השם שפתי תפתח. ככה היה המנהג. כותב, ביטלו את המנהג הזה, וכל כך למה ביטלו אותו? אומר שהנשים קצת היו, קצת לא כל כך בסדר, היו רואים את ה... היה להם איזה ילד חולה או איזה צרה או מה, והיו, מיד שהשמש יוצאת, משתחווים לשמש. היו אומרים להם, מה את עושים? אסור, צבא השמיים לשמש, לירח, צבא השמיים שלא ציוויתי. אמרו להם, אתם עושים את זה כל יום, אתם משתחווים לשמש, איך שהיא יוצאת. אמרו להם, אנחנו לא מתכוונים ככה. אמרו, לא, אנחנו הבנו ככה. אמרו, עמדו וביטלו את זה. כמו שיש מנהג, היה מנהג ככה לפרוס כפיים. כשאתה היית מתפלל, היית מרים את הידיים למעלה. כי כמו שמשה רבנו אומר,
כצאתי את הערב פרוס כפיים לשם, הקולות יחדנון ומטר לו איתך ארצה. כותב הרב פרי האדמה, היום אנחנו לא נושאים כפיים למעלה. זה גם זוהר. אמר רבי שמעון, ארמית ידיי בצלותים לעילה, אני ארים את הידיים שלי בתפילה לעליון. למה? היו מתפללים עם ידיים למעלה. גם שלמה המלך פורס כפיו ואומר, וכל גוי אשר יבוא תשמע תפילתו שיבוא ויתפלל בבית הזה, כשהוא בנה את בית המקדש, בחנוכת בית המקדש, היה מתפלל עם ידיים למעלה. היום כתב הרב פרי האדמה לא עושים את זה, למה הגויים עושים את זה במקומות שלהם? לכן אנחנו לא מתפללים עם ידיים למעלה. לכן זה המעלה הגדולה. ויש זוהר בפרשת וישלח קופאין ח' עמוד א', וגם זוהר פרשת ויקל קוף צדק, צדיק וו עמוד א', דיבר הרבה בשבח הגדול של המתפלל בנצח חמה, שאין לך למעלה ולמעלה לעילה ולעילה מזה. כל שבן אדם מתפלל תפילות יותר מאוחרות, הוא רק מראה על עצמו שהוא פחות יראה שמיים. היראת שמיים האמיתית היא להתפלל בנץ, במיוחד שיש לנו מחלוקת הגרא ומגן אברהם, עד איפה, ממתי אנחנו מתחילים לספור את השעות זמניות שהגמרא אומרת, קריאת שמע עד 3 שעות, ברוחות של קריאת שמע עד 4 שעות, תפילה בדיעבד עד 6 שעות, כל זה יש לנו מחלוקת מאיפה סופרים את זה. לכן מי שיתפלל יותר מוקדם, ככה הוא יוצא חובת יותר דירות בפוסקים, זה הכי טוב. והדבר השלישי שיש לנו בטעם שצריך להקפיד בו, זה המניין שמתפללים בו, רבותיי. מניין שלא מדברים, מניין הרב שלה הקדוש כותב שמי שמתפלל במניין שמדברים בו, הוא עצמו בסכנה אף על פי שהוא לא מהמדברים. והרב חידה כותב שאם אתה יודע שאתה תבוא למניין וידברו איתך, אז עדיף תתפלל יחיד בבית ולא תבוא למניין שידברו איתך. לכן כמה שזה ארון חמור שהזוהר פרשת תרומה קוף למד א' עמוד ב' צועק על זה מרה האנמן דמשתיים ובית כנישתא ויילא דלא יתחזה על המטרוניתא קדישה, אוי לו שלא משגיח על השכינה הקדושה, ויילא דלת לחונקה ואלקד ישראל, אוי לו שאינו חלק באלוקי ישראל. לכן צריך מאוד להיזהר שגם המניין שהולכים להתפלל בו הוא יהיה מניין של אנשים שמחבים את הטלפונים ולא מדברים. היום יש לנו אחד בטלפון לא מדבר באמצע תפילת העמידה, באמצע תפילת העמידה עולה לתפילה מגן אברהם, אתה גיבור לעולם, זה לקורא על זה קריאה, איך עבודת התפילה שלנו ירדה מדחי אל דחי. או שהמסכנים הרבנים כבר והגבאים גרונם ניחר, תחבו את הפלאפונים ולא מקשיבים, וכל יום אותו צלצול בבית כנסת, כל יום אותם האנשים. זה ודאי שזה צריך להתפלל, שהמניין יהיה מניין כשר. אם יש בתוך המניין גם רשעים, זה בסדר, אבל שיהיו 10 צדיקים, ואחרי זה גם רשעים שיהיו, זה בסדר, זה גם אותם. עד רבה, גמרא אומר דבר עמוד בית מסכת קריטות, אומרת שהחלבונה ריחה רע, ובכל זאת, כשהיא מתערבבת עם 10 סממנים האחרים שריחם טוב, הריח שלה נעשה טוב וכולה עולה לרצון לפני הקדוש ברוך הוא. לכן, טוב שיש רשע אחד בזה, בתפילה זה בסדר, אבל שיהיו 10 קדושים וכל היתר יהיו אחרים. לכן רמזו על זה בדרך רמז, ציבור ראשי תיבות צדיקים בינומיים ורשעים, שיהיה מעורבב. זה השלישי. והטעם הרביעי למה התפילות שלנו לא עולות, זה החזנים. וזה הנושא שלנו היום, שאנחנו צריכים לבדוק את העניין הזה של צוהר כותב שהתפילות שלנו דווקא וו עמוד בית מסכת ברכות, התפילות שלנו כנגד הקורבנות. אז התפילה זה כנגד הקורבן. התיבה שלנו היא כנגד המזבח. התיבה בבית המקדש הייתה בדיוק באמצע, מזבח הזהב, יש מזבח מבחוץ, מזבח מבפנים, מזבח אדמה תעשה לי, זה מזבח בחוץ שמקריבים עליו קורבנות. יש מזבח אחר בפנים שהיו מניחים עליו תקטורת, זה מזבח זהב, הוא היה בדיוק באמצע. שולחן בדרום, שולחן בצפון, מנורה בדרום, ככה גמרא בבבא בתרא כ"ה אומרת, ובאמצע נמצא המזבח. אז המזבח זה כנגד התיבה, לכן אסור שתיבה תהיה בצד. מה שהאשכנזים נהגו לעשות את התיבה בצד, ראיתם השליח ציבור שעומד ליד הארון קודש, זה אך ורק, כך כותב גם הרמ"א בסימן נ', אך ורק התיבה של השליח ציבור, אבל התיבה שקוראים בתורה, גם אשכנזים חייבים לשים אותה דווקא באמצע, שזה דוגמת בית המקדש, לכן הבית כנסת נקרא מקדש מעט. הארון זה כנגד קודש הקודשים, ולכן על הארון חייב שיהיה פרוכת, כמו שכתוב, הפרידה לכם הפרוכת בין הקודש לבין קודש הקודשים. צריך שבכל בית כנסת יש שאלה ביביע עומר, שם החכם נשאל לעניין זה של איזה בית כנסת שעשו ארון יפה, מגולף, ורצו להשאיר אותו בלי פרוכת, כמו שיש כאן, לדוגמה. אז החכם עובדיה כתב להם תשובה ארוכה, בסוף פסק שחייב שיהיה פרוכת, שיהיה כתוב שיבדל לכם פרוכת, חייב שיהיה פרוכת שתכסה, שנאמר יבדל לכם הפרוכת בין הקודש לבין קודש הקודשים. השליח ציבור הוא דוגמת הכהן הגדול. הכהן הגדול הוא הכהן שהוא האיש הכי קדוש,
שהוא נכנס בזמן הכי קדוש זה יום כיפור, והמקום הכי קדוש זה קודש הקודשים, הכהן הגדול הוא מאחד את התפילות של כולם, ועל ידי זה הוא מעלה אותם למעלה. לכן הכהן, השליח ציבור חייב להיות האדם היותר ירא שמיים מהציבור. וכך כותב המדרש, על הפסוק קבל את השם מעונך, שאם היה קולך ערב פרוס על שמה, אם יש לך קול יפה, יש לך קול זמיר, אז אתה חייב בכבוד של, בכבודו של הקדוש ברוך הוא, ואתה תרד ותפרוס את שמה. למה הגמרא אומרת תרד? כי התיבות שלהם, השליח ציבור היה מלמטה, כמו שכתוב שם בגמרא בברכות י' עמוד ב', ממעמקים קראתיך השם. אז היו עושים את התיבה ככה, מדרגה אחת אתה יורד למטה, ואז המדרש אומר, כבד את השם מעונך, שאם היה קולך ערב, יש לך קול יפה, פרוס על שמה, רד למטה ותתחיל לשורר לכבוד הקדוש ברוך הוא, ועבור לפני התיבה. המדרש אומר, רבי חייא בר עדא בר אחתא דבר כפרה היה קולו ערב, והיה בר כפרה אומר לו, בני פרוס על שמה ועבור לפני התיבה, משום כבד את השם מעונך. זאת אומרת, זה לא איזה... זה לא רק איזה זכות, אלא גם חובה. אם מישהו, הקדוש ברוך הוא נתן לו קול יפה, קול ערב, הוא חייב מעיקר הדין לרדת למטה ולפרוס על שמה. אבל כמובן שיתכוון לשם שמיים, לא כדי שיתכוון שישמעו אותו, היום יש לנו חזדנים, השם מרחם עלינו. חזדנים שהם שוטים בטט ושוטים בטף. גם כן, הולך אחר כך למטבח, לוקח איזה ערק, זה חלאוי ואקס-או, ואחר כך אתה בא שומע אותו קורא בתורה, אתה לא יכול לנשום מהריח של הערק שיוצא לו מהפה. אחד כזה אוי ואבוי לציבור שככה עלתה בידו. המדרש כותב על הפסוק, עיר קטנה באנשים במעט. הוא בא מלך גדול ומצא בה איש מסכן וחכם, ומילט את העיר בחוכמתו. פסוק כזה כמו חידה. עיר קטנה, אנשים במעט. הוא בא מלך גדול וסובב את העיר. הוא מצא בעיר איש מסכן וחכם, ומילט את העיר בחוכמתו. זה פסוק בקהלת, שלמה כתב את זה, והפסוק לא ברור. איזה עיר, איזה מלך, איזה איש מסכן וחכם, על מה מדבר? כותב המדרש, עיר קטנה זה בית הכנסת שהוא כמו עיר קטנה. למה? לא כולם, אנשים במעט, לא כל האנשים שבשוק באים לבית הכנסת. יש הרבה אנשים שלא מגיעים לבית הכנסת, רוב האנשים לא באים לבית הכנסת. הוא בא אליה המלך גדול, זה הקדוש ברוך הוא, שהוא מלך מלכי המלכים, בא וסובב את העיר. מקיף את כותלים של בית הכנסת ומשגיח מן החלונות ומציץ מן החרקים מי מתפלל ומי הגיע לבית הכנסת. הוא מצא בעיר איש מסכן וחכם, זה שליח ציבור, כותב המדרש, אגון. אגון, תכף נראה מה זה אגון, מה ההגדרות של אגון. הוא מצא באיש מסכן וחכם, הוא מילט את העיר בחוכמתו. כותב המדרש שאמר להם סליחות, ובשעה שאמר יהיה שמה רבה מברך, אפילו יש לו להקדוש ברוך הוא שטר גזרות רעות חס ושלום על ישראל של 100 שנה, בזכות החזן הזה שאמר יהיה שמה רבה ביראת שמיים, קורא הקדוש ברוך הוא את השטר הזה ומוכל על כל עוונותיים של ישראל. זה צריך בית כנסת אחד שיהיה ככה, שהוא מגן על כל עם ישראל. הוא אמר הזוהר, לא צריך שכל ישראל יחזרו בתשובה, אלא מספיק נשתה חדה בית כנסת אחד של אנשים שבאמת יאהבו אחד את השני, הקדוש ברוך הוא מביא את הגואל. לכן צריך שהחזן שיעלה יתכוון בקולו לשם שמיים. הרשב"א עליו השלום רבי שלמה בן אדרת, הוא כותב שמה בחלק א' בשו"ת שלו, שאלות ותשובות, חלק א' סימן רשת ט"ו, הוא אומר, אם השליח ציבור נותן שבח והודעה להקדוש ברוך הוא, בקולו הערב ובנעימה, תבוא עליו ברכת טוב, ודאי שעשה טוב, הוא מכבד את הקדוש ברוך הוא מעונו, כמו שאמרנו, ויעמוד באימה ואירה ורטט וזיעה, כמי שעומד לפני השכינה, אבל אם הוא מתכוון להשמיע את קולו, הוא רק בגלל שהוא יש לו איזה קול ערב, רוצה להשמיע את הקול שלו, כדי שישמעו העם וישבחו, הרי זה מגונה ועלה ועל כיוצא בו נאמר, נתנה עליי קולה, על כן שנאתיה. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לשמוע שליח ציבור שעושה את זה לכבודו. והביאור הלכה רבותיי העתיק את הראש, רבנו אשר, והוא כותב דבר נורא והיום, אומר, אם ממנים שליח ציבור לא לשם שמיים, סופה של העיר הזאת שהולכת מדחי אל דחי, צרה לצרה, ולא ישאר, והם ישארו ללא מורה וללא מנהיג. זאת אומרת, אם הקהל לא מחזיק את היד של הרב, הרב אומר אסור, והקהל אומר עזוב, מה בכך? זה בסדר. אז הרב הזה יסתלק משם, והם יחפשו, גם אם יחפשו איזה מישהו שיבוא להיות רב במקומו, לא יבוא. רבותיי, הביאור הלכה זה המשנה ברורה מביא את זה בשם הראש. אם ממנים שליח ציבור לא לשם שמיים, סופה של העיר הזאת שהולכת מדחי אל דחי וישארו ללא מנהיג. אז זה צריך מאוד להיזהר בזה.
אבל נתרעמתי, תראו מה הוא כותב רבותיי, זה לפני 800 שנה, אבל נתרעמתי על חזני הארץ הזאת שהם מנגנים להנאתם להשמיע את קולם, ואפילו הוא רשע גמור אינם חוששים, ובלבד שיהיה נעים זמירות. ככה כתב הראש, מי יכול למחוק את זה? משה רבנו לפני שנפטר אמר, ימחק משה ואלף כמור ולא תמחק עוד אחת שבתורה. כמה זה חמור? ומי לנו גדול מעליו השלום, הנבות הישראלי, שסיפרנו את המעשה שלו פה כבר כמה פעמים, הרב שיבולי הלקט, בסימן י' מביא את זה הרב בית יוסף בסימן ג', מה עשה היה עם נבות הישראלי עד היום אומרים? הרצחת וגם ירשת? זה היה עם נבות. מה היה המעשה שם? בקצרה. אומר המדרש, כותב רבי שיבולי הלקט, רבי צדקיה הרופא, אומר, למה כל כך התקנה אחיו בקרם של נבות? הרי יש מלא קרמים. דווקא הקרם הזה היה אינו צרה דווקא בקרם הזה. והוא כותב, מצאתי בפסיקתא רבתי, זה היום אין לנו את זה. זה מדרש עתיק, מדרש ישן שהוא העתיק את זה, רבי צדקיה הרופא. שנבות הישראלי חזן היה, והיה הולך פעם, שלוש פעמים בשנה, כל פעם, שלוש רגלים, יראה כל זכור אחד פני האדון, חג המצות, השבועות והסוכות, היה עולה לירושלים, היה בית כנסת הגדול של ירושלים, היה נבות הישראלי הולך ומנגן שם בקולו. היה אומר, תלמדו, תלמדו ממני, לשבח את הקדוש ברוך הוא, אני לא לכבודי עושה. היה עושה להם מקם חג'אז, ומקם ביד, מקם דעווין, והיה קופץ בין מקם למקם. היה אומר, איך הייתי, הייתי, יפה, היה עושה להם שמע פיוטים, יליל ילילה, וכולם עונים לו, וכל הקהל מבסוט על חיה. כולם שמחים אש. למה? היה נותן להם את המקמים שלהם. למה הנגינה משמחת את הלב. אם בן אדם יודע לנגן יפה לשם שמיים, אז זה ככה מוציא אותו מהעצבות ומביא אותו לתוך השמחה. לכן הלוויים בבית המקדש, תחילה היו מנגנים לנגינה עצובה, היו שרים, לכן כל הנגנים המזרחים, לוי, אתי לוי, עופר לוי, כולם לוויים, כולם, אתה הלכת ממני, את ישרה. אז הוא מתחיל לבכות שם לילל. הנגנים בבית המקדש הלוויים היו מייללים ככה בהתחלה, נותנים ככה צער, בן אדם שהיה הולך לשם, היה עושה תשובה, היה רואה, וואי, שוחטים עכשיו את הכבש, את העז, מה, היו צריכים לשחוט אותי, תראה מה עושים לו. ואז הוא היה מתוודה ומבקש סליחה, מכילה וכפרה על כל הארונות שלו. היה עושה ככה, ואחר כך היו הכהנים משנים את המנגינה, הייתה יוצאת לו הנפש של הקליפה שהוא הדביק בעצמו את הטומאה, והייתה נכנסת לו נשמה חדשה. ואז הלוויים היו שרים כל מיני שירים משמחים, כמו של פרחי מיאמי. היו מבסוטים, ואז הוא היה יוצא. כתוב שבאותו דלת שהיה נכנס לבית המקדש, אסור היה לו לצאת מאותה דלת. היה יוצא משער אחר. למה? להוראות, אני לא אותו אדם שנכנסתי. אני בן אדם אחר. לכן בית המקדש, תראה, זה היה מכונת כביסה לנשמה. כמו שיש מכונת כביסה לבגדים, יש מכונת כביסה לנשמה. לכן הגמרא אומרת לו, לן אדם בירושלים עם אבון. כבש האחד תעשה בבוקר, חיפר על כל האבונות של הלילה. ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים, חיפר על כל האבונות של היום. לכן כל הזמן הם היו מחופרים, כל הזמן היו נקיים. לכן גם ההשגות שלהם בתורה היו מבעילים, מרטיטים את הנפש, כמה היו מבעילים, בגלל שהאבון הוא זה שמונע מהבן אדם לדעת. לכן אבות הישראלי היה הולך שם לירושלים, היה עושה להם חזנות. יום אחד הגיע חול המועד פסח, לפני חול המועד פסח, לפני שהגיע הפסח, אמרה לו אשתו, יאללה, מתי אנחנו נוסעים לירושלים? אמר לה, לא, השנה לא ניסע. אמרה לו, למה? חכם, למה אתה לא רוצה לנסוע? אמר לה, למה? כי אני רוצה לתת להם פעם אחת להתגעגע אליי. שיתגעגעו, ידעו, סוף סוף, יעריכו אותי למועד הבא שבועות, זה עוד 50 יום. אחרי תעבדון את האלוהים על הארזנו, יתרה, זה 50 יום תספור, מחל חרמש בקמה, אתה יכול לספור שבעת שבועות. אז עוד 50 יום נעלה לירושלים, נעשה שמה מרואלים. אבל תני להם להתגעגע אליי בפסח. אמר הקדוש ברוך הוא, נבות נבות, אתה לא רצית לשבח אותי בקול שלך, מי נתן לך בכלל את הקול הזה? נתתי לך, אני את הקול הזה לשבח אותי, ואתה בכוונה עושה הצגות, ופה זאת לא רוצה לעלות. כתוב בתורה שלא יחמוד איש את ארצך בעלותך לרגל שלוש פעמים בשנה. אני ערב שמי שעולה לירושלים, אף אחד לא יבוא לחמוד את ארצך. הגמרא במסכת פאה, בסוף מסכת פאה, מביאה דבר מבעיל. אומרת הגמרא
שאיך יכול להיות שכולם עולים בגבולים, מקצרין, מדן עד באר שבע, את כל הגבולים עוזבים ועולים לירושלים, איך הערבים לא נכנסים לארץ? אין לנו משמר הגבול, אין חיילים, אין כלום. אומר הקדוש ברוך הוא, אני ערב לך. ולא יחמוד איש את ארצך בעלותך לרגל שלוש פעמים בשנה. אני אהיה. והגמרא שאומר בסוף מסכת פאה בירושלמי מביאה כל מיני מעשיות על כאלה גויים שרצו לפרוץ לבתים של יהודים כשהם עלו לרגל לירושלים, והקדוש ברוך הוא זימן מלאכים בדמות הבני אדם שהסתובבו שם. בדמות הבני אדם. ואז כשהאנשים האמיתיים חזרו מירושלים, אמרו להם, נו מתי אתם נוסעים? אמרו, הרגע חזרנו. אמרו להם הגויים, מה? הייתם פה? הייתם פה כל השבועיים? אמרו, לא, אנחנו לא היינו פה. והתברך שנעשה להם נס, והקדוש ברוך הוא זימן מלאכים. שוב, מה עשה היה עם גויים שרצו לבוא לפרוץ לתוך הבתים של היהודים? מה עשה הקדוש ברוך הוא? זימן שמה עריות שהיו מקיפים את הבית כדי שהגויים לא ייכנסו. וככה ניסה ניסים בלי סוף. אבל נבות הישראלי, בגלל שהוא לא רצה לעלות לירושלים, התהפכה עליו הברכה לכללה. כתוב, לא יחמוד איש את ארצך בעלותך. אתה לא רצית לעלות, אז דווקא את הכרם שלך, חמד אחאב, ובאו שתי בני הבליעל הזה, ראתה אותו איזבל. איזבל כשמה כן, היא הייתה זבל, מרשעת גדולה הייתה. כל הנביאים הייתה הורגת אותם, הייתה רודפת אחרי האנשים המסכנים, הייתה עושה להם שמות ושפטים מזבל. כשמה כן היא, כל יום הייתה שוקלת את אחיו, כמה שאחיו הרשע היה שוקל, הייתה לוקחת את הסכום של המשקל שלו, תורמת לעבודה זרה. לכן הייתה מפתמת אותו, יאללה אוכל, תאכל, הייתה עושה לו פלאו וג'יז, הייתה, תאכל, למה? כדי שישמין, שיהיה יותר כסף לעבודה זרה, ככה הייתה. ובסוף אותו מקום שלקקו הכלבים את דמו של נבות הישראלי, אמר לו הקדוש ברוך הוא, ילקקו הכלבים את דמך גם אתה. ולמה? היה הוא היה חזן, אבל לא עשה לשם שמיים. רבנו בחיי עליו השלום בעל כד הקמח, הוא נקרא החסיד רבנו בחיי. הוא כותב בחובת הלבבות, וכבר נאמר למלך אחד, וכי לא ערבה לך קריאתו של פלוני, הביאו איזה חזן מהארץ. ככה בא במיוחד לימים הנוראים, ובא פייט להם, קרא להם במנגינה ירושלמית. ככה, ועשה כל הקהל, התחילו לבכות. אמרו למלך, תגיד, לא כוונה מלך, כוונה הנשיא, הפרזידנט. לא נעה לך, והוא הפרזידנט הזה, היה כמובן ירא שמיים. וכי לא עבר לך קריאתו של פלוני, והרי בקי בכל הטעמים כולם, וכולו ערב. אמר להם, איך תערב לי? קריאתו, והוא לא מכוון לשם שמיים, אלא מכוון שאמצא חן בעיניו ואתן לו ממון. תראה כמה רבנו בחי היה צועק על זה כקורחייה. והיום כל אחד עולה להיות חזן. למותר, ברוך השם, תעלה, ובצל הספרדים בכלל, בא איזה מישהו, אתה לא יודע את המעשים שלו, חבוד, תעשה, תעלה להיות חזן. בארץ זה מצוי הרבה. בא איזה אורח, חבוד, תעלה. אתה יודע מה המעשים שלו. כתוב בהלכה, אם הוא מגלח עם סכין קילוח, עדיף תצא תתפלל יחיד בחצר של בית הכנסת, ולא תתפלל עם חזן אחד כזה. אם הוא מתפלל, אם הוא מגלח עם סכין, כמה שזה חמור. רבינו אריק כותב חזן, גם תראה כמה זה חץ, זה 8. ועוד זין זה 7. ועוד נון זה? 50 ביחד 65. 65 גם תריה עדנות. שם א' ד' נ' י' זה השכינה הקדושה צריכה להעיר עליו. וכותב רבנו ארי, וגם בתוך המילה חזן גם כן יש שמות הקודש. איך כותבים ח'? ח' י' ת'. אחר כך ז' י' נון. ונון, נון ו' נון. אותיות האמצעיות י' י' ו' גם תריה הוויה. שם הוויה חייב להעיר על מצחו גם כן. ובסוף יש לך האותיות האחרונות זה תף נון נון, זה כבר יוצא לך שמה 500. 500 מילוי שם, של שם שדאי גמטריה 500. שכל השמות קודש האלה צריכים להעיר על החזן. ואם הם לא מעירים על החזן, היום לא רוצה להגיד מה מעיר על החזן, איזה שמות. צריך להיזהר בזה שיביאו חזן, היה עליו השלום הערן מפרג. היה קודש, פעם הגיע לאיזה עיר בבוקבסט, אה? בודפסט. כן, הלך שמה. בודפסט, היה בבודבר. הלך לבודפסט. הלך שם והיה בית כנסת גדול, סגור, חתום על סורג ובריח, בית כנסת ענק. וכל היהודים הקשרים באים מתפללים בית כנסת קטן, וכמעט ברוך השם ציבור שהיה שם מפה לפה, לא היה מקום להכניס אף אחד לתוך בית הכנסת. אמר להם, הנה יש לך בית כנסת גדול, למה הוא סגור? כולם, תלכו לשם. אמרו, לא הרב, יש שם שדים ורוחות.
אמרו להם, אמר להם, הוא היה אשכנזי, אמר להם, what is this? איזה שדים ורוחות יש? אמרו לו, יש שדים, כל מי שנכנס לשם מזיקים אותו. אמר, תפתחו. אמרו לו, זה 300 שנה, בית כנסת הזה סגור על סורג ובריח, אף אחד לא נכנס, כולם מתים מפחד. אמר להם, אני ערב, תפתחו. לקחו, פתחו את הזה ונכנס, אמר להם, שאף אחד לא ייכנס בעקבותיי, מי שנכנס דמו בראשו, אני לא אחראי. נכנס שמה המהר"ל מפראג, אחרי יומיים, רבותיי, יצא מהבית כנסת, ופניו לוהטות כגחלי אש. מיד באו אצלו, אמרו לו, רבנו, מה היה שם? אמר להם, שקט, אני צריך להתרכז. הלך, התמודד עם עצמו, קצת נרגע. באו, שאלו אותו, הרב, תגיד לנו מה היה בבית הכנסת. אמר, אין בעיה, עכשיו אפשר להיכנס לבית הכנסת, תנקו אותו, תביאו ספסלים חדשים, ואף אחד לא ינזק. אמרו לו, ומה היה שם? אמר, מה היה שם? היה איזה חזן אחד, לפני איזה 350 שנה, שהתחזן בבית הכנסת. ככה הוא כותב. הוא היה בבית הכנסת שם, והוא היה עושה את הקול שלו, הוא היה רווק. והוא היה עושה את הקול שלו בעזרה שהבחורות ישמעו אותו. והכל הצלילי קול שהוא הוציא נבראו מהם שדים מזיקים ומלאכי חבלה. ככה כותב. לכן כל מי שהיה נכנס היה ניזוק, אני הלכתי, עשיתי טהרה, תיאבתי את כל בית הכנסת, ועכשיו אפשר להיכנס לשם. לכן יש תנאים להיות חזן, לא כל אחד יכול להיות חזן. הגמרא אומרת בתענית תפתית זין, עמוד בית על הפסוק, הייתה עליי נחלתי כאריה ביער, נתנה עליי קולה, על כן שנאתיה. זה שליח ציבור שאינו הגון, והוא יורד לפני התיבה. ראשי פרש רשע, שהקדוש ברוך הוא שונא אותו יותר מכולם, והוא נותן בקולו לפניו. אז כמה צריך להיזהר, וזה בגמרא נותנת 10 תנאים, מה זה להיות חזן. מביא את זה גם כן הבית יוסף. תנאי ראשון, מטופל ואין לו. מטופל, הכוונה אחד שיש לו ילדים. אחד שאין לו ילדים הוא אכזרי. מי שאין לו ילדים לא יכול להיות בסנהדרין בכלל. רק מי שיש לו ילדים, הלב שלו רך. אז הוא מפחד על הילדים, אז הוא יודע מה זה, מה זה. אחד שאין לו ילדים, הוא לא מעריך את החיים כל כך. אחד פחות מגיל 30 גם כן, לכתחילה יביאו חזן למעלה מגיל 30 שיש לו ילדים. חכם עובדיה כותב בחווה דעת חלק א', סימן נ"ב, אומר שאם זה חזן, רווק, בלי ילדים, לא יתמלא זקנו, מתחת לגיל 30, אבל הוא ירא שמיים ולומד תורה, שווה יותר מאשר חזן למעלה מגיל 30 עם ילדים, והוא לא ירא שמיים, והוא לא לומד תורה. כן, צריך קודם כל מטופל ואין לו. מה זה מטופל ואין לו? מטופל בילדים ואין לו במה להאכיל אותם. אז הלב שלו בכלל נשבר. אחד כזה, ודאי לכתחילה טוב שיהיה חזן. תנאי שני, יש לו יגיעה בשדה. לא שאין לו מה להאכיל אותם והוא יושב בבית. אין לו מה להאכיל אותם והוא משתדל בפרנסה. נודד ללחם, מסכן. דבר שלישי, ביתו ריקם. כבר אמרת, אין לו אוכל. אז מה עכשיו ריקם? ריקם מעברות. אין לו בבית טלוויזיה. אין לו בבית עבירות שמרחם של דברים שהם מנודע עליהם לשמיים. בתור רקם, אין לו הבית שלו רק מעבירות. ארבע, פרקון נאה. מה זה פרקון נאה? לא יצא לו שם רע בילדותו. כשהוא היה ילד, אין עליו עוד, אמרו עליו. אם עשה תשובה, זה כבר כתבו הפוסקים, תכף נראה, הרשב"א מחלק 3 חילוקים. אבל לכתחילה, אחד שגם כשהוא היה צעיר, לא יצא עליו שם רע. חמש, שפל ברך. זה תנסו למצוא את זה היום, נראה. שפל ברך, אחד שהוא יודע לא מחזיק מעצמו כלום, יש בו ענווה. שש, מרוצה לעם, שלא יש בו את כל התנאים וסונים אותו, והוא מאוס. ברגע שהוא לא מדבר עם בן אדם אחד בבית כנסת, יש לו ריב, הוא לא יכול להיות חזן. הוא מקפיד, מישהו בבית כנסת מקפיד עליו, הוא מקפיד על מישהו מהבית כנסת, הוא לא יכול להוציא אותם. היה איזה אחד, היה עולה, היה אומר למינים ולמלשינים, אל תהיה תקווה, והיה מכוון על השונא שלו שנמצא בבית הכנסת. לכן אוי ואבוי לאחד כזה, אוי ואבוי לו ולנפשו שהוא עולה להיות חזן, שמרחם עליהם. לא משנה, יבוא, עושה את מצוות מפה ועבירות מפה. אז לא חרם, ברגע שלא דיבר עם בן אדם שלושה ימים לא דיבר איתו, והלך בכביש ובלי כוונה דרס אותו, מעלים עליו בשמיים מזיד, כאילו בכוונה הרג אותו. והוא כל רגע עובר עליו, לא תשנא את אחיך בלבבך, ולא תיקום ולא תיטור. כמה צריך להעביר על המידות, כמה צריך להיזהר בזה, שיהיה מרוצה לעם, לא אחד שהוא סנוי. לכן אמרתי לכם, כתוב בהלכה שלכתחילה אם מעלים לפרשת הכללות, הקורא שקורא לא יעלו את השונא שלו. למה? כי את כל הכללות הוא מכוון על הראש. לכן צריך להיזהר בזה שלא יהיה ככה. זה צריך להיזהר שיהיה מרוצה לעם, שיהיה בן אדם שאוהבים אותו.
דבר שביעי, יש לא נעימה. לא אחד קול כמו גריזלדה, איזה אחד שלא קול עורב. אלא שיהיה לו, שיהיה קולו ערב. זה שיהיה כמו שצריך, שיהיה לו נעימה טובה, שיהיה לו ככה צליל, יודע לעבור בין המקמים, יודע לעשות שמה, שמה כל מיני נעימות. שמונה, אומר שמה שיהיה בקיא לקרוא בתורה, שלא יהיה סתם. קובע עיתים לתורה, אותם עודנו משמוע התורה, גם תפילתו תועבה. אחד שהוא חזן ואין לו קביעת עיתים לתורה. עיתים רבן יוסף חיים כותב על הגמרא בשבת למד א' עמוד א', עיתים זה עת בבוקר, עת בערב. ועיתים זה גם אם הוא סבור, פוסק מרן באורח חיים, סימן קוף נוני, עמוד, סעיף א', פוסק, שעיתים זה אפילו אם הוא סבור, שאם הוא יעזוב עכשיו את התורה, וילך עכשיו לעסק שלו וירוויח רווח גדול, הרי זה ביטל את העיתים שלו, זה לא נקרא קובע העיתים. עיתים זה אפילו אם הוא סבור שירוויח רווח גדול, הוא לא יבטל את העיתים שלו. הוא מנתק את הפלאפון והוא יושב לומד תורה. כן, זה תנאי השמיני, זה תנאי חשוב מאוד, שיהיה בקיא בתורה. אחד שאין לו תורה, מה הוא יעלה? להיות חזן. תשע, בקיא לקרוא בתורה בנביאים בכתובים. בתורה, כדי שהוא יוכל לקרוא לנו את הפרשות שבוע. בתורה. בנביאים, שיוכל לקרוא לנו את ההפטרה. אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם הנאמנים, הנאמרים באמת וכו'. ובכתובים, שידע לקרוא מגילה. מגילת רות, אצל אשכנזים צריכים לקרוא, הם קוראים מגילת רות עם ברכה, ספרדים לא קוראים. מגילת שיר השירים הם קוראים עם ברכה, ספרדים לא קוראים. יש מגילת אסתר, זה גם ספרדים קוראים, זה בכתובים, זה לא בנביאים, אז החזן צריך לדעת גם כן כתובים. ועשר, בקיא בכל הברכות כולן, יודע כל דבר על מה מברכים, ברכה ראשונה, ברכה אחרונה. זה למצוא חזן כזה היום, זה כמעט ואין. כותב בית יוסף, ואם לא ימצא אחד אשר כזה, יקחו את מי שיש בו את רוב המעלות האלה. אי אפשר למצוא אחד שיש בו כל המעלות. הגמרא בסנהדרין דף ז' עמוד ב' על הפסוק, לא תיתן לך עשרה אצל מזבח, עשירה זה עץ של עבודה זרה. אומרת הגמרא שמה, שמי זה לא תיתן לך עשרה אצל מזבח, זה המעמיד פרנס שאינו הגון על הציבור. ואין לך פרנס שאינו הגון על הציבור יותר משליח ציבור. אין צריך להתאם בזה. למה עשרה דברים דווקא? למה דווקא עשרה דברים צריך להיות לו? כי השכינה הקדושה יש לה עשרה ספירות. הוא צריך להיות מרכבה לשכינה. צריך החזן שהוא יהיה מרכבה, שהשכינה תתרצה לשבת עליו, והוא מחבר את התפילות עם חוט. הוא תופך את התפילות של כל המתפללים כולם, והזכויות שלו מעלות את כל התפילות למעלה. אבל אם יש חזן, השם מרחם עלינו מה שיש היום חזנים, שהוא מוריד את כל התפילות מדחי אל דחי. פעם עליו השלום, הבעל שם טוב, רצה להיכנס לבית כנסת, אמר להם, אני לא יכול להיכנס, אמרו לו, רבנו, למה? אמר, כל התפילות שלכם על הרצפה, הנה פה בוני ירושלים, ופה מגן אברהם, ופה שומע תפילה, לא שמע את התפילה שלכם. אמרו לו, מה? אמר, החזנים שלכם הם אשמים, שעמדתם על עצמכם חזנים שוטים. היום כל אחד נפטר, עולה להיות חזן. הרב משה הלל, שיזכה לימים טובים וארוכים, הוא כותב בשו"ת שלו, וישוב הים, חלק ב', סימן ח', הוא כותב שמעולם לא נהגו הספרדים להיות חזנים ביום פטירה של ההורים. לא היה מנהג כזה אף פעם. ככה הוא כותב, וככה המנהג בירושלים, וגם הרב בן ציון אמר את זה בכמה וכמה מדרשותיו, שהספרדים מעולם לא נהגו להיות חזנים ביום היורצייט של ההורים שלהם, או ביום, אם והיה הוא רוצה, והוא אדם קשה, זה בסדר. הרב בן ציון אבא שאול אומר, בן ציון אבא שאול עליו השלום היה אומר, בן אדם שנפטר לו אבא, הוא עשה אותו יתום, הוא לא עשה אותו חזן. אתה יתום, אתה לא חזן. והוא בעצמו כותב, הרב יעקב הלל מעיד על עצמו שמיים וארץ, שמה בשוט. וישוב הים חלק א' סימן חלק ב' סימן ח', כותב שהוא נהג להיות שליח ציבור ביום שנה של האבא שלו, אבל רוב הפעמים הוא לא היה עולה, כי הוא היה יודע בעצמו שאין דעתו מרוכזת. וזה רבותיי ראש המקובלים בירושלים, או הרב יעקב משה הלל, מי שיקרא את השו"ת שלו וישוב הים, חוזר בתשובה עוד הפעם לראות איזה בקיאות, איזה ענווה יש לו. אני הייתי משוחח איתו פעם, דיברתי איתו, באמת רבותיי, נותן לך להרגיש כאילו אתה בעצמך משה רבנו. זה אחד כזה, והוא אמר על עצמו שהוא לא עולה להיות חזן. אז מה אנחנו היום נגיד? היום מעלים לך כל איזה ילד. עולה להיות עכשיו חזן, היה לי איזה אחד בניו יורק. בגיל 14 היה הבן שלו, היה דוחף אותו להיות חזן. מה זה? ואמרתי לו, לא, הוא לא מתאים, הוא לא יכול להיות. קודם כל צריך שיהיה 13 ויביא שתי שערות, זה קודם כל. וב'
יש אנשים מבוגרים, למעלה מגיל 30, אנשים שלהם קדושות, הם אנשים קדושים קובעים מתים לתורה, הם יכולים להעלות את התפילות. למה שיעמוד ילד בן 14, אתה עוד לא יודע בכלל אם הביא שתי שערות או לא הביא שתי שערות? ודאי שהוא לא מרוצה. היום, ואם אתה לא נותן לילד לדבר, האבא מקפיד עליך גם. ראית? וירקם המלפפון על הגנן. האבא מקפיד, איך לא נתת לבן שלי, שהילד יישב בשקט, הוא לא צריך לקרוא. והיום הוא דוחף את הבן שלו, תלך. הילד הקטן שישב בשקט, יגיע גם השעה שלו. יבוא יום שגם אנחנו נתחלף מהעולם, והוא יעמוד והוא יהיה חזן, יהיה חזן כמו שצריך. נותנים לילדים להיות, אנחנו לא מבין את זה. ואם ילד קטן שיפזה זיים בקולו, והילד הזה לפעמים איזה דברים רואה, איזה דברים עושה, ומעלים אותו. היום בנורא רבותיי, נהיינו רפורמים, מחילה שאני אומר, לא שמים לב בכלל על החזנים, ולא שמים לב בכלל על עבודת הקודש, ואחרי זה אנחנו לא מבינים למה התפילה שלנו לא עולה. דברים, רבותיי, הגאון חידה כותב בברכי יוסף סימן ג' ראיתי אתמול, כותב הרב חידה, אומר שמה, אם יפתחו את כל ספרי המוסר, ייצאו זיקוקי דינור, ככה הוא כותב, מהספרים, לנוכח הצרה הזאת שיש בדור שלנו, שכל אחד, והוא כותב בדור שלנו לפני 300 שנה חי הגאון חידה, מה אנחנו נגיד בדור הזה? היום כל אחד עולה, אתה לא יודע מה קורה איתו. היה עד לפני דור, במנחה, מנחה רגילה, אני לא מדבר איתכם על יום הכיפורים, מנחה רגילה היו מתפללים עם דמעות שליש, מנחה של יום חול. עליו השלום הרב שאול דוויקה כהן, היה לו ישיבה רחובות הנהר, הוא אמר פעם לרב סלמן מוצפי שאני ראיתי, ככה הוא אומר, אני ראיתי את הרב, נכד הרב, נכד הרשש, היה עולה להיות שליח ציבור והיה מגיע לברכה ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים, היה פרץ של דמעות יוצא משתי עיניו. היום מה אנחנו נגיד? פרץ של דמעות. היום אולי הוא בוכה על הסריטה שעשו לו באוטו, שרק לו את האוטו כאילו שרק את ליבו. לכן אני בגידי אבא עובדה רבותיי, שאני הייתי רב בניו יורק של איזה קהילה, ושם היה בקהילה ליד, הקהילה שלידינו, הביאו איזה חזן. סיפרתי את המעשה הזה פה פעם, אבל זה קשור לענייננו. הביאו איזה חזן, והחזן הזה היה חזן, הביאו אותו מהארץ, התקשרו לאיזה רב בארץ, אמר יש לי דווקא מישהו בשבילכם, באמת אין לו מה לאכול, אין לו זה, והוא דווקא תלמיד חכם, ירא שמיים. לא יודע איך הוא מעיד על ירא שמיים. יראת שמיים זה רק הקדוש ברוך הוא יודע מה זה יראת שמיים. אתה לא יכול להגיד אם בן אדם הוא ירא שמיים או לא ירא שמיים. זה הקדוש ברוך הוא מעיד לבד. הנגלות, לנו, בנינו, הנסתרות להשם אלוקינו. אנחנו לא יודעים מה יש לו בלב. הביאו אותו להיות חזן, שילמו עליו כרטיס, הביאו לו $5,000, חזן של החגים, מתחילת הימים הנוראים שעשה להם את כל הסליחות, עד אחרי סוכות. הביאו לו שמה בוכתה, ופתאום אחד מהאנשים שמה, הלך לאיזה מועדון אבו דבר, בניו יורק, והוא רואה את החזן שלהם רוקד על רחבת הריקודים. רואה את החזן שמה, ולא בדיוק, זה לא היה איזה ריקודים של גברים לבד, נשים לבד. הוא היה הולך, והיה רוקד, והיה חלבי, היה הולך, היה הולך אליו, היה רוקד, התחיל לרקוד איתו ככה, התקרב אליו, אינתק חזן, מיד באותו יום למחרת, העלו אותו על המטוס, שלחו אותו one way ticket, עד היום הוא טס, לא חזר לארצות הברית. למה? אוי ואבוי. לכן, זה כמה צריך להיזהר, רב, בהיכלי דעת. כמה צעק על זה בחלק א', חייה צעקו על זה. הריף כתב מספיק שהוא מרנן ומפזז בשירי שמעלים, מסלקים אותו מהתפקיד שלו. חזן ששר בערבית, אף הבית. אנחנו לא, אין דבר כזה, אסור לחזן לשיר בערבית. אם הוא שר שירי קודש בערבית, זה דבר אחר. אבל אם הוא שר שירי אגבים בערבית, זה ודאי. אני לא מדבר על אחד שמרקיד מעורב. אחד שמרקיד מעורב, אפילו שיש לו קול יפה, אין שום סיכוי שיכנס להיות חזן. אחד שאשתו לא הולכת למקווה, אוי ואבוי לנפשו, הוא מתקרב לחזנות. כי לא רק שהוא לא יביא לעצמו טוב, הוא יביא לעצמו רע, יביא לעצמו רע, לא, ולכל המשפחה שלו חס ושלום עלול להיות דברים נזיקים. אתה רוצה? אף אחד לא אמר לך להיות חזן. מי אמר לך שאתה עלה להיות חזן אם אשתך לא הולכת למקווה? לא מדבר על זה, כמה צרות זה מביא על הבן אדם אחר כך, או שהולך מרקיד מעורב. היה פעם שיחיה הרב אמנון יצחק, זכותו תעמוד לנו. אמן. או צדיק. פעם היה סמינר של חילונים לחזרה בתשובה בניו יורק. ואני, היה לי את החזן, בקהילה שלי הוא היה, החזן הזה הוא סיפר לי.
ובסוף השבתון הזה היה מלווה מלכה במוצא שבת, והוא סיפר לי, החזן הזה בעצמו סיפר לי את המעשה. הוא אומר, ואני מתקין את הכל, את האורות, את התקליטייה, את הכל אני מסדר שם כמו שצריך. ובא אליי הרב אמנון יצחק, שהוא היה אחראי, אמר, תגיד, אתה מרקיד מעורב? והוא מרקיד מעורב. אז הוא שתק. אמר לו, תגיד לי את האמת, אתה מרקיד מעורב או לא? אז הוא אומר, כן, הרב, אני מרקיד. אמר, קח את הדברים שלך, תלך מפה. אומר לו, מה, למה? אומר לו, אמר, אבל הרב, הבטיחו להם פה דנס במלווה מלכה. אמר לו, מעניין אותי, אני הרב של הסמינר הזה, תקח את הדברים שלך, תלך. אחד שמרקיד מעורב, זה פשוט שאין לו מה להתכנס להיות חזן, להיות מרצה בין ישראל לאביהם שבשמיים. הרב אורחות חיים כתב, כשם שכהן צריך לעשות סטאז' 5 שנים לפני שהוא נכנס לשמש בכהונה בבית המקדש. אני לא מדבר על כהן גדול, מדבר על כהן פשוט. 5 שנים סטאז'. הגמרא במסכת חולין דף ט"ו עמוד ב' אומרת, 5 שנים בגיל 25 לוקחים אותו, מלמדים אותו עד גיל 30 את כל הלכות השחיטה. איזה כבשים, מה נשחט ליום אחד ושתי ימים, מה נשחט, מה נאכל ללילה אחד ושתי לילות וכולי, מה שכתוב שם בהתחלה. מלמדים אותו את הכל, ובגיל 30 הוא נכנס לתפקידו ומתחיל לשמש בכהונה. כשם שכהן צריך ללמוד 5 שנים, ככה אדם צריך ללמוד כל הלכות חזנות לפני שהוא ניגש להיות מליץ בין ישראל לאביהם שבשמיים. אז איפה נמצא את זה היום? אז טוב, לפחות, אולי תגיד, לפחות בימי חול, אז ניתן לאנשים פשוטים כשרים. אבל בשבתות, שזה סדר העולמות, השתלשלות של העולמות, כתוב שעם הארץ מפחד לחטוא בשבת, כי הוא יודע כמה שזה ביזיון, כמה נזק הוא עושה בעליונים. בשבתות, וכל שכן בימים נוראים. אוי ואבוי, תכף נראה מה זה בימים נוראים שמביאים חזנים שוטים, מה שזה עושה בעליונים, אוי ואבוי. אני רוצה לראות שאם עכשיו יש לך איזה משפט בגבר אלמנט, אני יודע איפה, בבית הלבן, בבגץ או בבדץ, יש לך איזה משפט, אומרים לך, תראה, יש פה עורך דין עולה 5,000 שקל, אבל יכול להיות, הוא יוציא אותך חלק. ויש פה אחד בחינם. אולי 100 שקל תיתן לו. אני רוצה לראות שאתה תיקח את 100 שקל הזה. למה? בגלל שהוא נראה טוב? בגלל מהחיצוניות שלו? חזן קורא להשם ממעמקים, יודע לרצות את השכינה, חושב על הקדוש ברוך הוא. ואנחנו עומדים ושומעים בכל הכסילים האלה. אוי ואבוי, הנפש היפה כבר נוקעת מכל הדברים האלה. מספיק. אתה רוצה להיות חזן, תהיה חזן, אבל תדאג שהבית נקי, תדאג שאין לך עבירות. אז תדע שאני לא מספיק פרפקט, אבל לפחות את הדברים המינימליים, אין קרת, אין עבירות, נכנס לתפקיד. אבל סתם כל אחד היום עולה עניין של מה בכך, חושב שהחזנות, ואחר כך מכניס את עצמו לצרות, אותו ואת המשפחה שלו. אז כמה שזה צרות, כמה צריך להיזהר בזה? לכן כותב הרב אורחות חיים, ואם הוא יודע בעצמו שאינו בקי, אין לו להכניס את עצמו בעבודת השם יתברך להיות אמצעי בין ישראל לאביהם שבשמיים. ושליח ציבור שאינו עגון עונשו גדול, ואין מקיפים לו כשאר העבירות. הוא כותב שכל העבירות כולם מחכים איתך. מחכים, אולי יחזור בתשובה. אבל שליח ציבור לא מחכים, מיד הוא יקבל את העונש. כך כותב הרב אורחות חיים, רבותיי, זה הבית יוסף מביא אותו. הבית יוסף היה לפני 500 שנה. תראה מה הוא מעתיק. זה היה אורחות חיים, היה הרבה לפניו. החכם העובדיה כמה צרח על זה כקורחיה והביע עומר, חלק זין זמן י' ד' שלא יכפול את התיבות ולא יחלק את התיבה, יבארכך. קראת את כל התיבה לך 20 חלקים. יבארכך. כותב שאסור לקחת נשימה בין התיבות. בתוך התיבה מי יתיר לך? נא, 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 קדישך. מי יתיר לך לנשום באמצע התיבה? אנשים עושים מה שהם רוצים. תפתח, תלמד הלכות של חזנות, אסור לך בכלל לנשום באמצע התיבה, אתה מחלק אותה. אסור לך, אפילו אם לא נשמת באמצע התיבה, רק חילקת אותה, נא, עשית ככה, חילקת את זה, לחמש עברות, זה פסול. נו, ומה אנחנו נגיד על החזנים היום? מי מקשיב בכלל? האור זרוע בחלק א', סימן קט"ז, כותב שכל הציבור נענשים אם העלו חזן כזה והעלה רוגז לעליונים. לא רק שהוא לא העלה התרצות לפני הקדוש ברוך הוא, העלה רוגז. אז אחרי זה אנחנו שואלים, למה התפילות שלנו לא עולות? למה התפילות לא עושות פרי? למה לא עושות רושם? כמה אני מתפלל כבר שיבוא לי בן זכר? כמה אני מתפלל שאני אמצא אישה? כמה אני מתפלל שהאוברדרפט ייגמר? נו, אתה מתפלל? תסתכל איפה אתה מתפלל, עם איזה חזנים מתפללים. חתם סופר עליו השלום כותב, בילדותי שאלתי את מורי מפני מה אנחנו עדיין בגלות.
אמר לי, תדע לך שהטעם שאנחנו עדיין בגלות. אמר לו, למה הרב? אנחנו בגלות, תראה כמה תורה יש, תראה כמה חסידות יש, תראה כמה מצוות יש, תראה כמה מדפיסים. הדפוס באירופה היה מאוד, הרבה יותר טוב מאשר הדפוסים במדינות ערב. תראה איזה יופי, כמה גמחים יש. למה השטן לא בא? למה המשיח לא בא? אמר המשיח לא בא כי השטן בא. אומר לו למה? אומר השטן יש לו כיסא של שלוש רגליים. הרגל הראשונה זה סופרי הסתם שכותבים ככה בלי יראת שמיים ודוחפים לתפילין ומוכרים מהודר שבמהודר. שמרחם. לא היה פה הרב יגן, בבני ספרדים פעם נתן איזה דרשה, ואיזה אחד שיקור קם, אמר לו, הרב, מספיק להפחיד, התפילין של כולנו פה בסדר. אמר לו, התפילין של כולנו פה בסדר, התפילין של כולם בסדר, שלך פסול. הוא אומר לו, הרב, התפילין שלי, אני קניתי אותם חדש, מסופר ירא שמיים, שר מירה וירא אלוקים. הוא אומר לו, תביא את התפילין שלך. וזה הרב יגן, רבותיי, קודש קודשים היה שרף. פתחו את התפילין, ואתם יודעים, בא בית כנסת לאט כולם, ואתם יודעים מה היה כתוב שם? בסוף התפילין, על הקלף, כתב הסופר, הוא כתב את האותיות קצת גדולות, לא נשאר לי מקום, נקודה. לא נשאר לי מקום, השאיר את זה ככה והכניס את התפילין, ומחר אותם מודר שבמהודר. לפחות כתב, לא נשאר לי מקום, ברוך השם. Otherwise, לא היינו יודעים למה הוא הפסיק, שמה היה לו איזה טלוויזיה, שהיה צריך איזה תוכנית. כתב, לא נשאר לי מקום. מה תעשה? שמרחם עליהם. לכן הסופרי הסתם, זה הרגל הראשונה של השטן, שיש לו כיסא של שלוש רגליים, הרגל הראשונה זה סופרי הסתם. הרגל השני עד השוחטים שמאכילים את ישראל נבלות וטרפות וכותבים על זה בדקס למאדרין, מן המאדרין. אחרי זה מוכרים איזה סטייק ב$4, אתה לא מבין איך הם הגיעו למחירים האלה. מספיק היה לנו כבר צרה אחת עם האומה שעשה במונסי, שהיה מוכר שמה, הכל דם, מוכר לשונות, מוכר הכל, היה לוקח עובד, היה אומר זה לכלבים שלי. הכלבים שלי, קרא לעם ישראל כלבים, היה אומר, זה לכלבים שלי, לקח את הכל, היה לו את החותמת בעצמו של הבדץ, היה מחתים את הכל והיה מוכר את זה, ככה. עד שאלו עליו, רבותיי, הבחור הזה היה חזן של ימים נוראים, חזן של ימים נוראים, של נעילה, ובדמעות שליש, לא היה מוכה סתם, בדמעות שליש היה מוריד, היה מעביר דף היומי, לא תגידו זה איזה בן אדם של מה בכך, דף היומי מעביר, מי יחשוד בו? דף היומי מעביר לך, דף היומי בגמרא, אתם יודעים איזה קשה זה? מגיד שיעור היה, היו באים מתייעצים איתו, וזה אין יראת שמיים, לא לומדים מוסר, אז זהו, מה לעשות? לכן אלה הרגל השנייה של הרגל השנייה של הכיסא של השטן זה השוחטים שהם מאכילים את ישראל נבלות וטרפות ובפרט מה שקורה שאם זה משחטה פרטית לא של הרבנות גם של הרבנות יש בעיה אבל משחטה פרטית אז הבעל המשחטה עומד שם על השוחט אומר לו אל תטריף אל תטריף אם תטריף ירד לך מהמשכורת אל תטריף אל תגיד שזה טריפה עכשיו, בזה באמת יש בעיה, אז עכשיו הוא כבול לידיים שלו, הוא מסכן אברך, למד שחיטה, יש לו 10 ילדים בבית, הוא צריך אבא של היראת שמיים בשביל להגיד זה טרף, אני מתפטר. אבא של היראת שמיים, אתם יודעים איזה יראת שמיים צריך? הוא יודע אם אני לא, איך אני משלם בינים, איך אני נותן חלב וביצים לילדים שלי, 10 ילדים יש לו בבית, מה הוא יעשה? ושוחטים יש ככה, סופרי סתם ככה, אם אני מתפטר עכשיו, איפה אני אמצא עבודה? זהו, תראה איזה בעיה. הוא כותב החתם סופר ואמר לי מורי, שהרגל הכי חזקה מהשלוש רגליים האלה של הכיסא של השטן, זה החזנים השוטים. היום יש לנו גם שוטים בטט, גם שוטים בטף, בעוונות הרבים. החזנים השוטים, שהם מוליכים את תפילותיהם של ישראל כקורבנות פסולים מחוץ למחנה. קיים עלן עם קורבן נפסל, נהיה פיגול, צריך הקורבן הזה, מספיק שהכהן, לקח את הקורבן ושחט אותו, וכשהוא שחט אותו, הוא חשב, אני אוכל את זה, איזה בהמה טובה, הייתי אוכל אותה בשבת. וזה לא בהמה שלו. הקורבן פסול, לא מתקבל לרצון, הוא צריך להביא עכשיו בעלים קורבן אחר. גם הכהן היה צריך להיות יראת שמיים כדי להגיד לו דבר כזה. ובסוף בעולם הבא, באים והפתעות, מסיבת הפתעה, רכבת ההפתעות. ושם הבן אדם, מה? זה, אתה רואה את כל הצרות האלה? זה בגלל שהיית חזק. אתה רואה את כל הצרות האלה? זה בגלל שאתה ככה וככה. וזה ככה, הסופר שלך, הסופר סתם שלך היה ככה. רגע, אבל מה אני עשיתי? מה אני עשיתי? אני לא אשם, למה? אני קניתי מירא שמיים. אתה בדקת שהוא ירא שמיים?
אם הלכת לרב, אתה סומך על הרב, והרב אמר שהוא יראה שמיים, זה נגמר הסיפור. אבל אם לא, אז זה באמת בעיה. זה באמת בעיה, רבותיי. לכן יש, יהיה, עולם הבא יהיה הפתעות, לכן יש בעיה עם השוחטים, סופרי הסתם והחזנים והמהרש"ל, רבנו שלמה לוריה, עליו השלום, היה גאון אדיר, היה דודו של רבנו ארי. הוא כותב ג' חלוקות. אחד, זה חזן שאינו אגון, שזה אפילו בסתם יום חול אסור לעלות אותו. זה חזן שלא אגון, זה יש לו בעל עבירות, מגלח בסכין, אשתו הולכת בפריצות, הילדים שלו לא הולכים לתלמוד תורה, פסול מלהיות חזן. זהו, זה הרב עובדיה כתב. שמי שהילדים שלו לא בתלמוד תורה, הוא לא יכול להיות חזן. כי הקדוש ברוך הוא מקלל את הבן אדם, זה סוהר מפורש, היום ראיתי, זו הפרשת פיקודי. כתב שמה שמי שהוציא את הבן שלו מתלמוד תורה והכניס אותו לבית ספר אחר, יש מלאכים שמקללים אותו ואומרים לו וי לדי אי פלעניה דלת לחלקה בעלמא דעתי. אין לו חלק בעולם הבא. אבל מי יכול למחוק את זה? זה חזן שאינו אגון. יש אחרי זה, הוא מביא למהרש"ל חלוקה שנייה, זה בינוני. מה זה בינוני? בינוני זה אנשים פשוטים, אני לא מדבר על הבינוני שדיבר בעל התניה בהתחלה, זה בכלל מדרגה, אלא בינוני זה אדם פשוט, שסוף סוף משתדל להביא פת ללחמו, משתדל ללמוד תורה, אשתו הולכת למקווה, אין לו עבירות, לא מדובר שיש לו עבירות, אין לו עבירות, אז זה נקרא בינוני, זה אומר, המהרש"ל, יכולים לעשות אותו חזן של מנחה, של ערבית, של שחרית, לא של תעניות ולא של ימים נוראים. ככה כתב, כי הוא לא בעל מדרגה. והחזן השלישי זה חזן הגון, שהוא בעל מדרגה, לא שהוא מקיים שולחן ארוך, אלא שהוא מקיים above and behind the שולחן ארוך, הרבה מעבר, הרבה חסידות, הרבה, וכך כתבו שכל החזנים, הקוראים בתורה, התוקע בשופר, כל מי שמתעסק, הגבאים, כל מי שמתעסק בעבודת הקודש, צריך להתקדש ולהשתדל לעמול למעלה מהשולחן ארוך. הלוואי שנעשה את השולחן ארוך היום. מה נגיד? זה המהרש"ל בדור שלו. מה היום אנחנו נגיד? וזה ימים נוראים, רבותיי, רבי יונתן אייבשיץ צועק על זה ככורחייה. תראו מה הוא כותב על ימים נוראים על ראש השנה שמביאים כל מיני חזנים שוטים. ואנו בעוונותינו הרבים, אין שמים על לב לשוב אל השם והולכים בקרי. אנחנו רק הולכים מקרה, זה בלי כוונה, זה במקרה. במקרה לא הצלחתי, במקרה היה ככה, במקרה נהיה לי פנצ'ר. לא מסתכל על האיסורים. גמרא אומר, בדף ה' עמוד א' ברכות, אם איסורי אדם איסורים באים עליו לפשפש במעשיו, מה קרה פה? למה אני ממלא, ממלא, ממלא והכוס לא מתמלאת? וחושבים כי זהו עיקר ראש השנה שהחזנים השוטים מזמרים בקולן חלושה ויבוא גם השטן להתייצב בתוכם ומלאכי השרת אינם אומרים שירה בראש השנה ואיך נשיר ונרים קול בשיר של שטות ועוללות למעלה לא נופח וחיות הקודש זיים מפחד אש כמה אדם נידון בכל יום אומרת הגמרא בכל רגע בדף י' זיים בראש השנה ולמטה משוררים החזנים בחזיינות קשה כל לב, כל הכסילים אשר תחת השיר מחלת לב. כותב, הם לא עושים אפילו תשובה. החזן לפני שעולה בימים נוראים צריך להגיד, ריבונו של עולם בושתי וגם נחלמתי מלהרים ראש, ריבונו של עולם אני יודע שאין לי זכויות להתפלל על עצמי וכל שכן על אחרים. צריך באותה שעה להישבר, להיקרע לב שלו לתריסר גזרים. ואוכיל עד בוש כלעומתו עד ארץ קולו. וזה מדבר וזה בא. אומר לא רק החזן בעיה, גם הסומך של החזן הוא גם כן מכה. זה מכת מצרים, זה החושך וזה בחורות. וזה מדבר וזה בא. וקטגור נעשה סנגור. במקום שהוא יהיה הסנגור שלנו, הסנגור שלנו הוא הקטגור שלנו. בושני מכם פרושים תאורי לב. איך לא תשימו לב ליום הנורא הזה, הלא טוב לכם לישן ביום הזה, מי שתעמדו לשמוע בכל השוטים ההם, בשירים ושרים שירים על לב רע, כי אין להם כוונה ופנייה לשם שמיים כלל ועיקר, וכל עניינם לשורר ולהמתיק את הנגינה, ואת הנעימה כצפצופי עופות טמאים, והכל תמי תמי קרא וענתה להם השירה הזאת לעד, הוא כותב זה מה שיכניס אותם לגינה, כי בעוונותינו הרבים ערכו הימים. אומר, אתה יודע למה אנחנו בגלות? בגללם, הם אשמים. כי בעוונותינו הרבים ערכו הימים, חדל כל חזון וחוכמה. ולמה? והוא מבלי תת מקום לתפילה נכונה לקרוא להשם ממעמקים. אתה צריך לקרוא להשם ממעמקים. חזן יראה שמיים בוכה. חזן יראה שמיים משתדל בשביל הקדוש ברוך הוא, בשביל השכינה. ולבחור שליח ציבור שיש בו מעלות ויודע למי מתפללים. לכן שץ
גימטריה שכינה, שהשכינה צריכה לשרות עליו, שהוא צריך להיות מרכבה לשכינה. כמה צריך להיזהר בזה, וכמה נפש החיים לשער בית פרק י', כמה דיבר בזה. הרב עובדיה מלא בספרים שלו, כמה צריך להיזהר על החזנים. הרב בן ציון מוצפי בשיבת ציון חלק ב', דף חף ג', שער ז', כמה דיבר על זה, על החזנים האלה. לכן צריך מאוד להיזהר, רבותיי, שכמה שבן אדם משתדל למצוא את המניין היותר טוב, את האנשים היותר קדושים, יתפלל מעומק הלב, ישתדל כמה שיכול, והקדוש ברוך הוא יעזור לנו על דבר כבוד שמו יראו עינינו וישמח ליבנו, והגדה הוא זמן קריב ונאמר אמן.